הכל תחילה מצוין את הליגה, כן, הייתה ירידה, אבל אני חושב שעדיין קבוצה נהדרת, ואתה יודע, אני וביתר יכולים לעבוד על האליפות של הפלייאוף התחתון. רון לוי, זה היה קרוב, שוב רן לוי, פייס לוחש של כדור ונותן לריקן, הבעיה שאין שם אף אחד באמצע, וריקן מנסה לעקוף את גורש וביתה לפינה הקרובה, לא הייתה לו נביא שם את רועי לוי, לא, זה לא רועי לוי, נתיים פלצ'וק להתפתל מכאבים על הדשא, לא כאן. מויאל וגוטליב שחסם את הכדור הזה מנסה את כוחו בביתה לשער, זה היה יפה, זה היה מתבקש, עד שהוא מחליט לבעוט כבר יש מי שיפריע לו. רן לוי עושה את הסיבוב, מנער את המגן שלו, מוג'אן ממשיך אחריו ורן לוי מחטיא. האוהדים של ביתר ירושלים משתתפים בהחזבה שלו, אבל מאוד מאוד אוהבים אותו, את רן לוי. אין אף אחד באמצע, עכשיו יש, ועכשיו ישר משום מקום ריקן הגיע, שם את הרגל ושם את ביתר ירושלים ב-1-0, מתוק שכל כך מגיע לו. ריקן הפך להיות אחד השחקנים המפקיעים של ביתר בתקופה האחרונה, הוא בא מצד ימין, הוא בא עם רגל שמאל, ודיברנו שהרגל שמאל שלו היא הרגל החזקה, לא צריך לבעוט חזק, צריך לבעוט מדויק. כשאתה בועט מדויק ואתה בועט הפינה האחרונה, והעלייה של חדד היא נהדרת, והכל בנגיעה בכדור, והכל מהר. שניים של אקו מחכים בתוך הרחבה, הכדור החזק הזה הולך ישר לידיים של הראש, שאתה רוצה ומקבל מצד שמאל, כדור טוב! שפוביץ' תן לו עוד 5 מצבים כאלה דומים וזה נכנס. הפעם הולך לרן לוי באמצע, ורן לוי איזה יופי של מסירה, וזה צריך להיות השני! ויציאה מצוינת של גורש מול הפריצה הזאת של ריקן. עכשיו גם הרבה בין 3 שחקנים, הנה הוא מקבל את ההזדמנות בן שושן, ושוב גרש עצר את זה. ערן לוי מספק כאן מתנות נהדרות. אמרם, בן שושן, ריקן, אמרם משאיר את זה לבן שושן, איזה יופי של מהלך. תגיד, זה ביתר ירושלים פה? אלה בצרום שחור. שפוביץ' מקבל, מנסה להכניס לזה, שוב טרויץ' מגיע, ושוב הרגה לא טובה, והפעם זהו הראש שמונע שער, ושפוביץ' בועט לשמיים. שם חדד לירושלים. לוי רוצה את המסירה, לוי מקבל, מכין ברגל שמאל, החוצה. רן בינדר, בן שושן, אם איינבינדר לא היה נוגע בכדור זה לא היה נכנס, אבל אני, יש לי הרגשה שאיינבינדר לא היה בנבדל, היה שם השחקן של אקו, אנחנו נראה את זה מלמעלה. מתערב, לא יודע, לא, גבולי. גבולי, הכדור לא היה נכנס, אבל איינבינדר, זה נדמה לי אופיר אמרם שם או איינבינדר, צריך לראות שוב. ובוחבוט שורק, וביתר ירושלים עם מספר 6 ברציפות, ניצחון 6 רצוף, רק פעם אחת בליגת העל, ב-12 שנות ליגת העל היה לה הישג כזה.